חברים יקרים, שלום לכולם. היום אנחנו פה אצלנו בחווה. אני רוצה להכיר לכם את הכוח מים בורמזי. מיד נוציא אותו. הכוח מים בורמזי. הנה החבר שלי, נחשב ללטאה השנייה בגודלה בעולם, חי בדרום מזרח אסיה. עכשיו הביץ עליי, זה שאלה של החיים שלו בערך. זה מה שהוא הרבה פעמים עושה מתוך התגוננות על מנת שהוא יוכל להוריד משקל ולברוח מהר מהטורף. הלטאה הזאת יכולה להגיע לאורך שכמעט 2.5 מטר. מדובר באחד הלטאות הגדולות ביותר בעולם אחרי הדרקון מקומודו. כשמו כן הוא, כוח מים. יש לו זנב שמאוד מזכיר לנו את הזנב של הצנין שאיתו הוא שוחה. כמו שאתם רואים, הזנב שלו פחוץ לצדדים, והוא מסוגל לתת הצלפה מאוד מאוד חזקה עם הזנב שלו בשעת סכנה ולהעיף אותי באוויר. סתם, לא עד כדי כך, אבל באמת הצלפה חזקה מאוד. ככה הם מגילים על עצמם. כמו שאתם רואים, יש לו לשון מפוצלת כמו הלשון של הנחש, וזה בשביל להריח את הטרף שלו. כמו שהנחשים מריחים באמצעות הלשון, גם הכוח מים בורמזי מריח באמצעות הלשון. הוא מרבה לשחות במים, לכן גם העיניים שלו ממוקמות בחלק העליון של הראש, כמו אצל התנין, כדי שיוכל לאתר את הטרף שלו. את הטרף שלו הוא בולע בשלמות, כמו הנחש. מספיק לו ארוחה אחת בשבוע, הוא לא צריך לאכול כל יום, יכול גם לצום חודש לפעמים. היצור המדהים הזה, שמאוד מזכיר איזה דינוזאור, הוא ניזון מכל דבר שהוא מסוגל לתפוס, כולל מכרסמים שונים, נחשים ארסיים, ציפורים, ביצים, ואת הטרף שלו הוא בולע בשלמות. אז אנחנו נתראה בסרטון הבא. שבת שלום לכולם.